אחרי הנצח, זו האחיזה שלנו, פנים למרכז המעגל, גם בבן וגם הבת, באותה הרגל, החל ברגל ימין, ימין, משקל, משקל, סיכול חילוף ועצירה על רגל שמאל, עדיין רגל ימין לקרקע, ואנחנו ממשיכים על קו המעגל, ימין ונקודה, שמאל ונקודה, מסובבים את הבת על קו המעגל ומתיחה, הסיבוב הוא ימינה. מכאן אני מסתובב איתה, שמאלה, מסובב אותה וממשיך יחד איתה לכיוון ההתקדמות הראשוני שלנו, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, ואני מסובב אותה ימינה, שמאל, ימין ושמאל, הצידה ולסגור. ושוב חוזר אותו דבר פעם נוספת, כשבפעם השנייה אנחנו מסיימים פנים לפנים. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין ושמאל. ימין ונקודה, שמאל ונקודה, סיבוב, מתיחה, מסובבים את הבת שמאלה, מתקבלים על קו המעגל, מסובבים אותה ולאחור אחת, שתיים וסגור ברגל ימין. עכשיו, החלק הבא, אני נכנס פנימה, כתף שמאל של הבן למרכז, הבת עם ימין למרכז, ואנחנו עושים את אותו דבר, הבן עושה את זה לתוך המרכז, לתוך המעגל, הבת עושה את זה החוצה. יש לנו משקל, משקל, סיכול וסיבוב, פנייה ימינה, הבן יוצא עם דריכה רגל ימין, עם הפנים למרכז, בזמן שהוא דורך על ימין, הוא מרים את רגל שמאל כלפי מעלה, ואז הוא פונה אל הבת שמאלה, והבת פונה אליו גם כן, ויד ימין אחד אל השנייה. אנחנו אמורים להיות יותר קרובים, ואז אנחנו עושים צעדה תימנית בימין, תוך הפנייה של הבת, והפנייה שלי גם, שמאלה לכיוון המרכז. תימני, הפנייה שמאלה, ברגל שמאל אנחנו נכנסים לתוך המרכז, שלושה צעדים, שמאל, ימין ושמאל. עכשיו, כשהגענו למרכז, אני מסובב את הבת לתוך המרכז, בימין, שמאל, ימין, שתהיה פנים אליי. ימין, שמאל וימין היא מתיחה, ועכשיו אני בא להיות לצד ימין שלה, כשהיא דורכת במקום בשלושה צעדים, ואני בשלושה צעדים, החל ברגל שמאל, מגיע אליה. שמאל, ימין ושמאל. עכשיו, מכאן אנחנו פונים רבע פנייה שמאלה בימין, אחת, שתיים ו... עכשיו, שנינו עם הכתף ימין למרכז. מה שיקרה עכשיו, אני מסובב אותה, וגם אני טיפה מסתובב, כדי שנהיה מצב של פנים אל פנים, ואני מחליף איתה בעצם מקום. אחת, שתיים, שלוש, אנחנו פנים אל פנים, הכתף הימני שלי למרכז, השמאל שלה למרכז. עכשיו, אנחנו מחליפים תפקידים. אני עושה את מה שהיא עשתה קודם, אני עושה את זה החוצה, והיא עושה את מה שאני עשיתי קודם, והיא עושה את זה פנימה. ימין, שתיים, שלוש, ארבע, ימין ושמאל. כשאני אומר ימין, התכוונתי הרגליים הימניות, והידיים הן כמובן הפוכות. כשאני עושה ימין, יד שמאל, כשאני עושה שמאל, יד ימין. ועכשיו אנחנו עושים שוב צעדה תימנית עם תפנית שמאלה של שנינו, אבל הפעם אנחנו עושים את זה כלפי חוץ מעגל. ותימני ופנייה, יוצאים החוצה בשלושה צעדים בשמאל, החוצה, שמאל, ימין ושמאל. אני מסובב אותה החוצה, ימין, שמאל וימין. היא דורכת במקום שלושה צעדים בשמאל, ואני בא לימינה בשלושה צעדים בשמאל, שמאל, ימין ושמאל. עכשיו, אנחנו שנינו פונים רבע פנייה כמו קודם, שמאלה. אחת, שתיים, שלוש. במצב הזה אני מסובב אותה טיפה, אני מסתובב, ואנחנו עושים שני צעדות תימניות ברגל ימין, צעדה תימנית, צעדה תימנית בשמאל, הסתיים הריקוד, אחרי פעם נוספת אנחנו דורכים על רגל ימין ומרימים את יד ימין. זוכרת דברים שאמרת, כמו ים שזוכר את החוף, גלים מגלים את הרוח, כמו שהלב יגלה מחרוב. הלילה מאיר את הבוקר, שמאיר אותי ממיטתי, ואיך כבר אוכל עוד לברוח מזיכרונך אל שפיותי. אני אקבל.
השמיים ומישהו ביקש משאלה השמש טובעת במים כמו שאני טובעת בך לא תדע איך שמחתי בלילה כשבאת אליי בחלום באור של נועם פניך ראיתי שטוב שמצאת מקום עד אחרי הנצח עד לפני זמן הוא יד